סיבובים, את הכי פושית, הכי חמודה. לה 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 לה, שלום לכי פושית, הכי פושית משה רבנו. לה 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 לה, סיוון היא הכי פושית, מסתובבת כל כך הרבה. וואו, סיווני, איזה יופי. תגידי שלום. שלום לכולם. למי נראה את הסרט הזה? נראה אותו אולי לסתוויתי? כן. תגידי שלום סתוויתי. כן. ותגידי שלום שי. כן, but you are told me that already. הנה עדיאל שלא התחפש את השנה עדיין. תגידי ביי. לא תודה. ביי ביי. תגידי ביי ביי. תני נשיקות כי אני סוגר. ביי ביי סתוויתי ושי. ביי ביי. סתוויתי ושי. אני רוצה לראות סתוויתי ושי.